הספה שלכם לא פרופורציונלית לגודל הסלון שלכם. ויש גם את הבליטה המעצבנת הזאת שיוצאת מסוף הקיר. אני מדברת על הבליטה של הספה שהיא גדולה. אם כן, תישארו לסרטון. בסרטון נתן לכם 4 טיפים יצירתיים לשיפור המצב, ואתם לא רוצים לפספס את הטיפ הרביעי, אז תישארו לכל הסרטון. אז אנחנו נתחיל. אז טיפ ראשון, אם אתם רוצים באמת ספה שהיא פרופורציונלית, אז אנחנו נחליף את הספה הקיימת לספה יותר קטנה שהיא פשוט לא תבלוט מסוף הקיר. טיפ 2, אם אתם רוצים איזשהו רהיט שהוא גם לא יפריע אבל גם יפריד בין חללים, בין המטבח לסלון, אני מציעה יחידת מדפים צרה מהרצפה עד התקרה גבוהה. אפשר לשים שם גם אקססוריז, גם צמחים שיתנו צבע וגם ספרים צבעוניים, וככה שזה משמש גם למדפים לאחסון וגם למחיצה מסוימת בין החללים. טיפ שלישי, אם הסלון שלכם קטן ואתם רוצים איזשהו רהיט שישמש לכם לכוס קפה שלכם כשאתם רואים טלוויזיה או מדברים עם חברים, שולחן מתקפל יעשה את העבודה, ואני אסביר. בשולחן מתקפל יש 2 תפקידים, והוא מצוין בחללים קטנים במיוחד. אז בתפקיד הראשון הוא יכול להיות מקופל ולעמוד לצד הספה, שהוא לא מפריע לאף אחד, כי אין בו בכלל כמעט נפח. אתם יכולים להניח שם את הכוס קפה. בתפקיד השני, השולחן הזה, השידה שדיברתי עליה ממש לפני שנייה, היא גם נפתחת לשולחן סלון גדול יחסית, ואפשר באמת לארח חברים וממש לפתוח שולחן כמו שאומרים. הגענו לטיפ הרביעי, אל תלכו לשום מקום. תמדדו ותמדדו ושוב תמדדו. לפני שאתם עוברים לבית חדש, לדירה חדשה, חשוב מאוד למדוד את גודל החלל, כך תדעו איזה ראות מתאים. ואתם תחסכו מעצמכם הרבה עוגמות נפש וכספים מיותרים שבאמת יכולים ללכת למשהו באמת חשוב ולא לתיקון רהיטים שבאמת זה מיותר בעיניי. בהזדמנות זו מזמינה אתכם להוריד את המדריך שלי שמדבר בדיוק על הבעיות האלה, ייתן לכם כלים פרקטיים איך להתארגן ולעצב ולמדוד בצורה נכונה את החלל שלכם. הנה הוא כאן למטה להורדה בשבילכם באהבה גדולה. אז עד הסרטון הבא, יאללה ביי.